עכשיו. יופי. אז אנחנו נמצאים בדומל 42 שעבר לפני כשבועיים ניתוח לשחרור של העצב האולנרי בכף היד. היה לו נימול כאן באצבעות, הייתה לו ירידה בכוח הגס, בדרך כלל יש קושי בפתיחה של אצבעות לצדדים, ובעיקר מה שמרגישים זה הנימול הזה, ויכול להיות גם כל הכוח והתחושה ביד של היעדר כוח. הוא עבר ניתוח כאן שבקושי רואים אותו, חתך של פחות משלושה סנטימטרים, שבעזרתו שחררנו לו את העצב האולנרי במהלך שלו כאן. עכשיו אנחנו שבועיים אחרי ניתוח, וצריך לדבר על מה עושים שבועיים אחרי ניתוח, כדי לחזור חזרה לתפקוד מלא. מעבר לעובדה שמתבקש לאכול בשר בשבוע הראשון, כדי שתהיה זמינות של B12 לעצב שהולך ומתאושש, אנחנו עשינו גם שחרור אותה לקרפאית קטן פה, ואנחנו רוצים שיעשה תנועות מלאות ליד, כדי לקבל את התנועה של העצב. העצב עצמו יש לו משהו שנקרא excursion. excursion זה התנועה וההחלקה שלו בתוך הרקמה. ברגע שיש החלקה אנחנו מקבלים בעצם תוצאה בסופו של יום יותר טובה. ולכן אנחנו נראה כאן את התרגילים. מותחים את היד ישר עד הסוף למעלה, כשמרימים את כף יד ככה, יד ישרה, העצב הלך עד הסוף, מורידים למטה, תנועה מלאה וחופשית, מכופפים את המקסימום שאפשר עם התנועה הזאת, מה שנקרא הבני הנד, שזה בדרך אגב אחד הדרכים לבדוק אם יש לכם עצב אולנרי לחוץ, אם מתחיל לכם נימול כאן באזור הזה בבני הנד, שאתם עושים את הדבר הזה כמו ארנבת, אז זה אחד הסימנים שיש לכם באמת תסמונת תעלה קוביטלית או לחץ על העצב האולנרי. וחשוב לראות, עושים את זה בתנועה, מפעילים ומיישרים לגמרי, זה טווח התנועה המלא. את התנועה הזאת חוזרים ומשפלים, מזיזים את העצבים בצורה מלאה, מותחים את הגידים בצורה טובה, וככה מקבלים למעשה תנועה טובה של העצב, ואפשר לחזור לעבוד אחרי כמה זמן. בהצלחה.